לעילית נשים. במקום השלישי קרן זיו, טכניון כרמל. במקום השני אינס צ'רניאבסקי, אסטה תל אביב. ובמקום הראשון רוני חריש, רמת השרון. עילית גברים, מקום שלישי אייל איימן, רמת השרון. מקום שני גלעד הרניק, טכניון כרמל. ובמקום הראשון תמיר אלון, טכניון כרמל. אני רוצה להודות שוב למועדונים שארגנו בגשם, מועדון שארגן בגשם, מועדון ראשון לציון, את אליפות החורף, ולזיו שעשה כמעט לבדו את היום הראשון, את כרמי יוסף. ושיהיה לכולנו המשך עונת ניווטים עם כמה שיותר גשם בימי ראשון עד חמישי, וניפגש בתנאים כאלה בכל שבת. להתראות. Семен.